כמה צבעים של מדוזות יש? כי אני מכיר, אוקיי? זה לראות שאלה, זה לא לך. פעם הייתי במסעדה בלסבירגס, בשבועה יפני. כן. שהיא עוד שעוד שעוד. לאורך כל המסעדה בר ענף. לא יודעים. מדוזות. עכשיו לא, אין לי מושג. שאני אוכל אחרי זה להמליץ על זה, בכל ידיים אני ממליצה. טויה, גיא, תבלו את הידיים. דנה הראשונה, גיא, טויה. אומייגאד. It's very what? It's hard.